לפעמים אדם עשה מעשה לא טוב. אין מה לעשות, אנחנו בני אדם וכל אחד עושה טעויות. הוא צריך לשלם, מה שנקרא. אז אלוקים נותן לו איזה מכה קטנה כדי לחסוך לנו מכה הרבה יותר גדולה. אנחנו לא רוצים שילקח מאיתנו שום דבר, אבל אם נלקח משהו, פתאום מכונת כביסה התקלקלה, פאנצ'ה ברכב, או חס ושלום יותר דבר, פיטרו אותו, קרה משהו. אז הוא מביא שם סיפור על אבא אחד ששלח את הבן שלו ללמוד אסטרולוגיה, הצטגננות זה נקרא. והבן למד הצטגננות, למד זה כמו שצריך, ואחרי זה אבא שואל אותו, נו, תספר לי, מה הולך להיות איתי? תספר לי. אמר לו, הבן, אבא, תקשיב, אני רואה בכוכבים שהסוס שלך הולך למות. אמר, ככה? טוב, מחר את הסוס, שמות של מישהו אחר, שאללה. בא שבוע לחם, כי לבן, מה אתה רואה עכשיו למעלה, מה אתה רואה? אמר לבן, סליחה, שלמר לך, אבא, אני רואה עכשיו, הבית שלך הולך להישרף. טק, מחר את הבית, שישרף. יפה, אצל מישהו אחר. ואז בא בשבוע שלישי, אמר לו, אבא, מה אתה רואה עכשיו? אמר לו, הבן, אני מתאר שאני אומר את זה, אבל אבא, אני רואה שאתה הולך למות. אמר לו, הבן, אם הסוס שלך היה נלקח, אז הגזרה אתה מתבטלת על זה. אם הבית שלך נשרף, זה היה מתבטל על זה. ראה שאתה התחכמת, מה שנקרא, אז אין ברירה, אלא לקחת אותך עכשיו. אנחנו לא מבקשים שיקחו איתנו שום דבר, אבל תדע שאם נלקח ממך משהו, שילקח. כפרת עוונות. כפרת עוונות. אל תחשוב שאתה תלוי רק בזה, ובלי זה אין חיים, מה שנקרא. זה לא נכון, זה לא נכון. אתה תראה שיש חיים אחרי זה, ויש הכל אחרי זה, ואולי אפילו יהיה משהו אפילו יותר טוב. חכה, חכה, אתה לא יודע שום דבר. בטווח הרחוק, אין דבר יותר גרוע מזה. שיעקב, כבר דיברנו עליו, חטפו את הבן שלו, את יוסף, אמרו לו ששחטו אותו, אין לך בשורה יותר גרועה מזאת, בסדר? ואפילו אם הוא היה לתת את האמת, מה קרה לו? לקחו אותו למצרים, זרקו אותו לעבד. ממש נחת להם הילדים. הוא במצרים שם, השם הרחם, הכולה. נו, ואחרי זה מספרים לו שהוא נכנס לכלא המצרי 12 שנה בלי ביקורים, בלי שום דבר. נו, הוא לא יזכור עברית בכלל, הילד. לא יזכור עברית אחרי 12 שנה. הלך הילד, הלך הילד! הלך הילד. לא רק שלא הלך הילד, אלא הוא זכר כל מה שהוא למד איתו, ובאותו יום שנגמר ה-12 שנה שלו, וירצו מן הבור, הוא נהיה משנה למלך מצרים. יעקב אבינו, בגלל הרעב שהיה בארץ, מגיע למצרים כמו מלך, כי הבן שלו כבר סידר לו הכל, הוא שמע, יד ימינו של טראמפ. דאז, כביכול לא. כאילו, אתה יודע, ראש, מה, נשיא ארצות הברית, אתה מבין מה זה? הוא היד ימינו של פרעה, מסודר! לך נראה שמשהו לא טוב קרה. אנחנו לא מבקשים דברים לא טובים, חס ושלום, אבל לפעמים הדברים הלא טובים מצמיחים איתנו משהו.